השרון נשחק במסגרת המחזור החמישי בליגת ווינר, ליגת העל בכדוריד, שהיום הוא שחזור של גמר גביע השופטים מהשנה. אלף סמך, עיר 19 השרון מארחת את אגודת הכדוריד של נס ציונה. אנחנו ברשותכם נתחיל בהצגת השחקנים ותחילה הקבוצה האורחת מנס ציונה. מספר 11 ברק פריד, מספר 1 אורן מאירוביץ', מספר 4 פיר דרעי, מספר 5 אליס נמיץ', מספר 7 רוני רחמים, מספר 9 אופק שטיינר, מספר 10 דודי פרס, מספר 13 עמית כהן, מספר 14 עמרי גבות, מספר 15 אופק גבע, מספר 16 ליאור קפלן, מספר 18 אור רחימוב, מספר 19 ניצן סגל, מספר 20 שלומי צייטלר, מספר 21 שחר לוין, מספר 22 אראל צייטלר, מספר 23 ניבו לוי ומספר 34 נועם אטישקין. מאמן הקבוצה עמרי מלמוד. די לקראת תנו עכשיו את המחיאות כפיים ותעשי הרבה רעש וכבוד לקבוצת הבית שלנו. א' ס' ס' ג' רמת השרון, מספר 27 קפטן הקבוצה אלכס איצ'קו, מספר 9 אלון הוברמן, מספר 13 יושיץ' לומוביל, מספר 15 אילן פרנוביץ', מספר 17 הדר מצליח, מספר 23 איתי חסידים, מספר 24 נדב חביב, מספר 25 ורמר סטרדום, מספר 26 פל גרה, מספר 31 גל סביצקי, מספר 77 חן פומרנס, מספר 83 גיל פומרנס, מספר 12 אדם סביץ', מספר 16 ניב פישוביץ, מאמן הקבוצה ולדן ג'ורג'וביץ', שופטי המשחק היום עומר איקיר ושלומי בר-און, מזכירות צפי פיטו. סך כל שתי הקבוצות מוזמנים לתוך זרים שיהיה משחק עוד עם שתי הקבוצות. Thank you.
כבר כובש, 1-0 רמת השרון. עבירה. עד אפס, רמת השרון, כדור, אצל, נס ציונה. כרטיס צהוב למספר 15, רמת השרון. 5 זורק, השוער עוצר. מספר 15, רמת השרון, מילן קבוביץ' קופיץ צהוב. מספר 24, כובש. 2-0, רמת השרון. חמש, מוסר פנימה למספר 10, שמנסה לזרוק. מספר 34, נס ציונה, נועם הקישקין, כרטיס צהוב. מספר 34, נס ציונה, כרטיס צהוב. מספר 10, ניסה לזרוק אחרי אסיסט. מספר 83, כובש. לא, לא כובש. מספר 25, כובש. מספר 20, כובש. לא מספר 25, אלא מספר 20, כובש. 3-2 לרמת השרון. שרון, 4-2 לרמת השרון. אל תיתנו את המתחילים.
23 מאבד את הכדור, הכדור עובר לרמת השרון. חמש עשרה, זורק. זריקה ישירה לרמת השרון, תוצאה 4-2, דקה שישית. מספר 77, יזרוק. שבע, כרטיס צהוב, מספר 14, מנס ציונה. מספר 14, מנס ציונה, כרטיס צהוב. הצלחה, ניסה שוב עכשיו מספר 13 לזרוק כדור של נס ציונה. מספר 34 כבש בזכות נס ציונה, 4-4. חמש עשרה זורק. ארבע ארבע. כדור של רמת השרון. חמש עשרה זורק. יש שוער בשער. עיבוד כדור של נס ציונה. מספר 26 כובש לרמת השרון, טל גרה. ויש פה עבירה כנראה בכרטיס צהוב. חמש ארבע לרמת השרון. מספר 26 רמת השרון, טל גרה. צהוב לטל גרה. חטיפה של נס ציונה וחטיפה של רמת השרון ובפנים. מספר 24 כובש, 6-4, דקה עשירית.
ושלוש, זורק וכובש. עשר דקות. שבע ארבע לרמת השרון. זה עשר דקות משחק. קצב לא רע יש לנו פה. פרץ כובש, מספר 10, 7, 5. שבע חמש, דקה 11. שבע, זורק וכובד. בואו לחמש. שמונה, חמש, לרמת השרון. שש, זורק, שתי דקות, מספר 34, שתי דקות, מספר 83, יזרוק, תוצאה היא 8-5. לא בפנים, כדור של מספר 23 זורק, תוצאה 8-5, רמת השרון. 77 זורק, פנימה, 9-5, פומרן, כובש. חמש זורק, נעצר בעבירה, דקה 13. עבירה, שוב. מספר 10, כובש. פרץ, מספר 10, כובש. 83, כובש. תוצאה היא 10-6, דקה 14. Let's go!
חמש. השר בעבירה של מספר 77. מספר 20 זורק. עשר שש, דקה 15 זורק. שתי דקות למספר 10 מנס ציונה. מספר 10 מנס ציונה, דני פרץ. נחכה לשתי דקות. שבעים ושבע זורק. מספר 13 זורק וכובש, 11-6 לטובת רמת השרון. ניסה לזרוק של רמת בשביל נס ציונה אבל לא הצליח לקבוץ, שריקה חלשה מדי. דקה 17, 11, 6 לרמת השרון. 15 זורק. טיים אאוט נס ציונה. כרטיס צהוב למאמן רמת השרון. מספר 77 רמת השרון, אחר פרץ, כרטיס צהוב. Thank you.
חמש, זורק. חצי שש, דקה 19. שש, זורק. מספר 21, כובש לנס ציונה, 11-7. מספר 13, זורק. איזה תרגיל יפה, מספר 15, זורק. שש, טל, גרע, כובש, 12, 7, כבר 26, כובש. של 77 מרמת השרון. חמש, זורק. שתים עשרה, שבע, דקה 22. שלוש, זורק, חוצה. זרק 25, זרק וכבש.
23 זרק. לוי. 2 דקות למספר 15. מרמת השרון. מספר 15, רמת השרון. 13, 8, דקה 23. רמת השרון יוצא חוצה. לנס ציונה ניסה לזרוק. דקה 24, 13-8, 77, עושה לו כדרור קטן ומערבה את הכדור לנס ציונה. שניסה לזרוק. עשרים ושלוש זורק. חוצה. נוסר הצידה, 77, עושה עבירה כנראה. דקה 26, 13-8. Okay.
מספר 5 זורק, לא מספר 21 ניסה לזרוק, שתי דקות מספר 25 ברמת השרון. מספר 13 כהן במספר 25 רמת השרון ורדה סטרדון מחכה לשתי דקות. כהן נתרוק בפנים 14-9 דקה 27 שבע זורק. שש עשרה, ארבע עשרה, תשע לרמת השרון. ניסה לזרוק. טיימאוט רמת השרון. לסיום מחצית רמת השרון בהתקפה נוספת. חמש עשרה זורק. נמצא בעבירה. 13 זורק. 15-9, מספר 13 כובש פה. מספר 20 כובש. 15-10, דקה 29. מספר 20
16, מוסר קדימה לטל גרה, 26, שניסה לזרוק, נעצר בעבירה, ועכשיו זריקה ישירה, 10 שניות לסיום. מספר 13 יזרוק. מספר 23 זרק, 16-11 לרמת השרון. יאללה, שם את זה שמחליש לו על המשחק, יאללה. סיום במחצית הראשון.